קוראים לחוף הזה? זה מונטרה. המרינה של מונטרה. וואי, וואי, וואי. אין דברים כאלה. וואי, איזה יופי. איזה יופי. מהמם. מהמם, מהמם, מהמם. רציתי בצד הזה לצלם. אני לא יכולה לצלם. צלמי מה שאת יכולה לראות. מה שרואים זה בסדר. מהמם, לא רואים מספיק. כמו במציאות. תמונה לא משקפת את המציאות בכלל. יפה, יפה. אני חייב לנסוע. טוב, סע, אין מה לעשות. אבל בגדול תפסתי את החוף של מונדרי, המרינה. עוגנות פה המון המון סירות. מכל הצורות, מכל הצבעים, גדולים, קטנים, ענקיים. איזה יופי, איזה מקום, איזה ים. הים הוא ממש כחול כאן. ממש יפה, יפה. אנחנו ממשיכים בקירות אקווריום. מונטרה, עיר שנמצאת בקליפורניה. מדינת קליפורניה. שהיא בדרך. סן פרנסיסקו לכיוון לוס אנג'לס. ממונטרה ללוס אנג'לס, 5 שעות.